טבח בסרטון חדש של דרגון סיטי. תסתכלו כמה דרגונים אני משחקתי בזה הרבה זמן. אתן לך לראות. תראה מה אני מעיף לפה. ראיתם מה עפתי לפה? לא, זה נמצאים רק את אם המסך. זה מגרה אתכם אחרי שאתם צופים בסרטון, לכו קנו. נכון? מה זה? זה סוכריה? ולקחנו את כל הכסף. נתנו סתם. לא. תסתכלו איזה דרקון מגניב. יש לי עוד משהו לא מגניב. רואים אותך. די מגעיל. האמת. זה עוד? לא. בואי נקנה דרקון. הוא מגניב. נעשה אותו, לא? בוא נראה. הלאה. בוא נראה אם יש לו אותו. טוב, זה לא משנה לנו עכשיו. בוא נילחם קצת. איזה חן. נעשה את זה. שים את זה. 4,000. הורדנו אותו. מכוער. נראה מה חזקה. חזקה. אבל נפש. הרג אותה. אבל יש עוד דרקונים. גרוע. טוב. מן. למה יקרה? נשתתם חיים. וואי, למה הוא עושה את הדרקון הזה? דרקון זה פשפשון. טוב, ניצחת אותו. נעשה עוד 2 משחקים. נשים את זה, סליחה ממש. בסדר. 2 אנשים מוזיקליים טובים. סליחה ממש. וואו! שחקן כדורגלאי. אלמוג, בוא תסתכל משהו. תסתכל, המלך. וואו. יש לי את מסי. יש לך את מסי? כן. זה נעימה. זה כן, זה נעים. כאילו אותו, הוא הורג לי אותו. אבל הורדתי לו בן אדם. נפתח אותך? לא. זה הבן אדם האחרון שלו? לא, יש לו עוד בן אדם. ותסתכל את הבן אדם האחרון שלו. וואי, איזה בן אדם גרוע. למה הוא גרוע? זה לא בן אדם חזק, אגרוף. עושה את זה, זה נראה לי חזק.
ו... איזה ניצחון, יאללה. נעשה עוד משחק אחד, עומד להיות מצחיק פה, לא מצחיק פה, מצחיק כאן. מצחיק כאן. אני אגיד לכם. לי מלא. הוא חייב דרקונים חדשים. זה דרקון אפל. בסדר. הנה מסי. הרג לי אותה, בסדר, לא צריך גם ככה ירח. אוקיי. מסי. לכל הריצה. השחקן הכי חזק שלי זה הקשת. עוד לא שמתי אותו, עוד לא רוצה את זה. סליחה על הרעש. אש על מים שלי מתח. בוא נשים את זה. אני כזה ארוג אותו. בסדר, אני אראה לכם במשחק הבא את הקשת. אז רגע. תסתכלו את מסי שלי, איפה מסי? הנה מסי. שתחג אותו. יאללה, אני לא חבר שלה. בוא נצטרך את זה. אתה יודע, סרטון שלנו, יאללה ביי.